הסרט, לוקה שם, חבילה. יפה. מאולתה לגמרי. כדי לראות שהקהל שלי ירים את הידיים, תפיל לבעל, בואו נעבד על שמיעה.
משהו שאני לא תלמיד ואיך אתה תזומה לי מלא אנשים מסביב כדי לראות שהקהל שלי ירים את הידיים והם שרות לי איבי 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 בוא איתי איך אתה מפריט אותי תן לי תן לי עוד מזה איבי בבקשה את עושים יופי לא עושים מזה שומע מסתובבות עובד על הפיסים עובד שמחפשים את הרוח ואם אני לא מדבר מהר אז אל תיגע לי היפופר לא יכול להביא את הבוקר מתחורים תמיד מסתובב אני סתם פירר, חפשתי מה יקורים נכנסתי לגינס, יש לי רד שחורד את כל האמת שום דבר פרט האמת אחרת עובד חכה, אני זה פוסק שאי זו בכושר אני אומר, רוצים לשים את הכבוד אני מתוקע במחיר מקסימלי לא נראה לי, זורק את ההצעות כי זה כבר לא אקטואלי ושוב בולטת על הלילה אני גורם לדעות ותגביר מקשיב לבחור על הביטו בקרה שומעים שאין לה מחיר הם שומעים זה מה שאתה רב הכי חבואי שאיבא את הלש חורים לצחוק אופיס, מי? גם אני אמ אני נשים מסביב כדי לראות שהקהל שלי ירים את הידיים תראה לי אותם בין השיניים גם אני יכול לשיר שאני רב לא מבין זום אני מראה נשים מסביב כדי לראות שהקהל שלי ירים את הידיים יד הנוקה שאני סתם שווה ילדים מסתלבטים שכל היום עצמי השקע רק מאוד שנה שזו את הריטון ואני בידים שאין שאתה איתך איפה כי נעקו אתה איתך סביב אותו מבין שהשנה על צבא שתדבר על דנטים ואז יש שם מוסקה Yeah.
איזה שינור אז אני זכיר כאן שאהבנו אף משגעת בבבתך אני כל כך נותן